שלום. אין היה. ברכות. תת. רש עין חת. בחצי בערך. והדבר דומה. והדבר דומה לזרת חז"ל. לעולם ילמוד אדם ממה שליבו חפץ. אנחנו מזכירים את הנושא. זלת קפוץ קנה מינה. אם דבר הוא בזול, קפוץ תקנה ממנו, תשמור, אחר כך יהיה יקר. וזה נאמר גם במובן הרוחני. כלומר, יש עניינים רוחניים, מוסריים, תורניים, שהם מזולזלים. ההמון לא נותן להם חשיבות. ההמון שבוי על ידי מה שמפורסם, מה שמקובל בחברה, ולכן אל תיכנע, אל תיסחף אחרי דת הקהל למצוא חן ולכולם, תמשיך להחזיק בעניינים האלה. אני מדבר עם זה דברים של מה בכך. אם הכיפה היא כזאת, היא בצבע כזה או צבע כזה, זה לא דברים חשובים. דברים לא חשובים. לא לריב עליהם. אבל יש דברים מאוד חשובים. האם צריך ללכת עם חולצה לבנה או לא? האם צריך חולצה עם כפתורים או לא? אולי כן, אולי לא, אבל זה לא חשוב. אבל יש דברים חשובים מאוד, והם זולים, מסולזלים. אז אל תיכנע לדעת הקהל, תמשיך לאחוז בהם, ואחר כך זה יהיה ביוקר. עוד שנה, עוד 10 שנים, עוד 50 שנה, לא ייכנע. והדבר דומה לזרת חז"ל. לעולם ילמוד אדם ממה שליבו חפץ. מה זה קשור לנושא? כי גם פה יש עניין של אופנה. ללמוד את זה, אז אתה לומד את זה. אבל זה לא חייב להיות שמה שאנשים רוצים ללמוד, אוהבים ללמוד, אחרי זה צריך ללמוד. בישיבות למדו גמרא. מעולה, נפלא, ודאי. אבל לא למדו אמונה. החשיבו את זה כביטול זמן, לא דברים חשובים. אבל זה לא נכון. זה מאוד חשוב. כמובן, אם אתה לא אוהב ללמוד, אתה לא יכול להכריח את עצמך. אבל אם אתה הגעת למסקנה עמוקה, אמיתית, לבך חפץ, לא לבך חפץ איזה גחמה באלמה, אלא באמת, אתה מבין שחייבים ללמוד את זה, אל תיכנע לדעת הקהל, אלא תלמד את זה. אחר כך תראה שזה חשוב מאוד. מישהו חייב לשמר את הערכים האלה, אחרת ילכו לאיבוד. אז יש יחידים שלא נכנעים לדעת הקהל, אלא משמרים בשביל האומה דברים חשובים. שיסוד הדבר
ולהעיר את האדם שלא יהיה נבוב. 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 זה ריק. נבוב וריק מצד עצמו. כלומר, אני, אין לי כוח חשיבה. הקהל חושב בשבילי. העם חושב בשבילי. העיתון חושב בשבילי. העיתונאי אומר לי, מה אתה חושב? על זה ככה. אבל אנשים לא חושבים ככה. אני אומר לו, אתה רוצה לדעת מה אני חושב או מה שאנשים חושבים? אם אתה רוצה לדעת מה אנשים חושבים, תקנה עיתון, מה אתה שואל אותי? אני אומר לך, מה התורה חושב? אבל אנשים לא חושבים ככה, אז מה? אז זה חדל מיות אמת? לא צריך להיות נבוב ורק מצד עצמו. הוא לא מסוגל להבין מה חשוב, מה לא חשוב, עד שכל נטיותיו לא ילכו חוקים לפי המפורסם אצל אחרים. מה שנקרא מקובל, מוסכמות, חברתיות, רלטיביזם מוסרי. אין ערכי מוסר מוחלטים, זה יחסי, כל חברה מחליטה לפי המקום, לפי הזמן. כי אם לעצמו ישכיל ויוסיף לקח, כפי רוח השם אשר תנחהו. הוא צריך להמשיך ללמוד בדברים החשובים שרואה אותם לנכון ברוח השם, מי ראו אותו, מי מרומים וכו'. ואף על פי שזלת, שבעיני אנשים זה זול, הם אינם מעריכים מה שאתה עושה, אל תיכנע. בכל זאת, קבוץ קנה מינה. תאסוף, תקנה בשביל האומה. מישהו צריך להשיב את העבודה הזו. כי זאת היא עבודת יחידי הדור לעולם. זאת אומרת, אדם פשוט באמת אין לו חשיבה עצמית. הוא נסחף אחרי מה שכולם אומרים. אי אפשר לבוא אליו בטענות. הוא לא יודע לנתח, לברר. אז הוא עושה כמו כולם. מה אתה רוצה ממנו? אבל יחידי הדור, הם לא צריכים להיסחף. כמו שהבינים דוגמה, לימוד אמונה, מוסר, שמסילת ישרים. הוא צועק על זה בהקדמה. והקדמת חובות הלבבות, ועוד הרבה ספרים. שגדולי עולם צעקו למה לא לומדים את הדברים האלה. וזה עשה משהו? לא. אבל עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, בסוף זה יחדור. להשלים את החסר. גדולי הדור. שהם חזקים, שהם יודעים לחשוב לבד, שרוח השם מנחה אותם, הרב קוק, לא יודע. איך הם יכולים לדעת, שאר בני אדם? כדי ללמוד ולהתעמק ולברר, צריך כבר להיות למדן. במיוחד ללכת בנתיב נגד הזרם. לא לרד הזרם כדי לעשות רושם וזה. איך הוא יכול לדעת? הרמב״ם בהקדמה למשנה. הוא אומר, כדי להתעמק בדברים כאלה, אמוניים, עמוקים, מרחת ועדנה, איך הרם שפעמים לך. צריך שלושה תנאים. א', צריך חוכמה מעמיקה. ב', צריך זמן. אם אדם הוא עובד קשה ויש לו כל יום שעה ללמוד, הוא לא יכול להעמיק. להעמיק זה לוקח שעות, ימים, חודשים, שנים. ג', גם אם יש לזה וזה, הוא צריך לחיות חיים ארוכים.
כי זה שנים, עשרות שנים. אז תוחלת החיים הייתה קצרה. לפני הרפואה המודרנית, לא יודע, תוחלת חיים 20 שנה. אז הוא לא מספיק. כמו שיגמור ש"ס זה לוקח הרבה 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 שנים. אז גם להתעמק באמונה זה לוקח הרבה שנים. אז אומר הרמב״ם, אז מה יהיה איתו? הוא יסמוך על גדולי הדור. לבד הוא לא יכול. אין לו חוכמה, אין לו זמן, אין לו אריכות חיים. מה אתה רוצה ממנו? הוא לא אשם. ומה יעשה שיהיה לו חוכמה? או שככה חונך בחוכמה. או ככה יש לו כישרונות מלידה, או שהוא עשה את עצמו, אבל הוא אדם חכם, זה סוגיות עמוקות. אז הוא יסמוך על אחרים. כתוב, דבקות בתלמידי חכמים. כי אדם הבודד, איך הוא יכול לדעת? ואפשר לבוא לו בטענות שהוא נשרף אחר הזרם. מה, כולם טועים? כן, כן, יכול להיות שכולם טועים. כולם אמרו לו לעלות לארץ, וכולם טועים, נו מה נעשה? ואחר כך שילמנו. מה זה שילמנו? עדיין משלמים. היהודים מחוץ לארץ, הם לא עולים. עולים בודדים. ומה אתה לא עולה? כולם לא עולים. נכון, גם אלה שפה הם לא עולים, הם כבר פה. אז הם לא עולים. הם חושבים שזה 100% בסדר. אין להם נקיפות מצפון. הרי מה, כולם חושבים ככה, אז מה? מה חסר לנו באמריקה? יש פרנסה, יש בתי כנסת, יש ישיבות, יש חנויות כשרות, יש שכונות דתיות. מה חסר לי שם? נכון? מכיר את האנשים באמריקה. הם לא מבינים מה חסר להם שם. יש כל מה שרוצים. תורה, פרנסה, אווירה נחמדה. מה? אין אנטישמיות באמריקה. אירוע פעם גודלת. אחד ירה בבית כנסת, הרג 11 אנשים. אבל אירועי רצח בארצות הברית. זה הרבה. מורה, מתוסכל, נכנס לבית הספר. המון אירועים יש כאלה, כי הנשק הוא חופשי. לא מדווחים, כי יהודים נהרגים, הלב כואב, אז אנחנו יודעים, אבל אירועי רצח יש כל הזמן שם. עיין בוויקיפדיה, אירועי רציחה בארצות הברית, כל שנה עשרות. לפעמים הוא הורג אדם אחד או שתיים, לפעמים הרבה. למה? הוא מעוצבן, הוא מתוסכל, חושב שעשו לו. אבל זה לא, אין אנטישמיות באמריקה, זה לא נכון, זה שטויות. אז מה חסר לו שם? וכולם חושבים ככה, אז גם הוא חושב ככה. אז מה אתה רוצה ממנו? אז מי יכול לעשות? יחידי הדור. יחידי הדור. הם יכולים. כי הם לא מושפעים. לא יודע מה שמספרים, חושב על משה פיינשטיין, הוא לא היה קורא איתם. זה לא, זה ישבש לו את השכל. לא קרה, לא לקרוא איתם. לא זכר, היה גדול אחד, הגיע מרוסיה לאמריקה.
אמר, אני לא יכול להיות פה, לא, אני עולה לארץ. למה? הכל פה מלא טומאה. אמר, איזה טומאה? אנחנו לוקחים את הרב במונית בחמש בבוקר לישיבה, מחזירים אותו במונית ב-12 בלילה, איפה טומאה? דרך החלון אני רואה את הבתים האלה, משרדים מלאי כסף. זה עושה לי טומאה בלב. אני לא יכול להישאר פה. זה יחידים. היחידים, הם צריכים להציל את המצב. יחידי הדור לעולם, להשלים את החסר ולקרב את הנטיות הקיצוניות שבדור לכך הראוי. אנשים קיצוניים. מותר לאכול, אבל אנשים קיצוניים אוכלים, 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 אוכלים בלי סוף. תרבות אוכל, זה בלתי נסבל. מותר לאדם להתחתן, להיות מאושר עם אשתו. בוודאי, אבל כל כך הרבה פריצות ולכלוך, וזה לא יאמן. הגזמתם. בוודאי, מותר אדם, בסדר. מה זה מותר? מצווה להתחתן. זה. אבל אנשים מגזימים, מגזימים. זה. הכל פרוץ וצניעות, וזה קטסטרופה. אבל אנשים לא מרגישים. למה? כולם עושים ככה. יש, רב יהושע בן חנניה אומר, מעולם לא ניצחני אדם חוץ משלושה. אז פעם היה שדה, חציתי את השדה, היה שביל. אמרה לי ילדה, למה אתה דורך באמצע השדה, הורס את השדה? אז הוא אמר, יש פה שביל, ליסטים שכמותך כבשו. אנשים דרכו פה, זה עשה שביל. אז הוא מסביר, רבי איש חי, בפירוש האגדות שזה נקרא עוד יוסף חי. אנשים הולכים בדרך לא נכונה. זה לא בסדר מה שאתה עושה. למה זה לא בסדר? כולם עושים. כן, התחילו לעשות, ועכשיו כולם עושים, אז חושבים שזה דרך כבושה, ליסטים שכמותך כבשו. לכן באמת, כשיש חריגה, צריך מיד לדפוק על השולחן. אחר כך כבר יהיה קשה מאוד. ולפילל בית שמאי, פילל בית שמאי, הוא בא אצל שמאי, זרק אותו מכל המדרגות. הלל, קירב. עונת הגמרא. הלל קירבנו. אז בניה אומר מה, מה? החכמים מעיזים לשפוט הלל ושמאי. שניהם צודקים, תלוי במקרה. אם יש קלקול שהוא כבר מושרש, אי אפשר לדפוק על השולחן. הלל צודק, לאט, בסבלנות. אבל אם יש קלקול חדש, שמאי צודק, דופק על השולחן, לחסום מיד. קוראים לזה בסוציולוגיה פיקוח חברתי. זאת אומרת, החברה רוצה לשמור על אופי מסוים, מי שחורג, מיד בתקיפות מונעים. אחרי זה התפשט. פעם לא ישנו סמים בארץ. אחר כך אני חושב, מלחמת ששת הימים הביאו סמים מערבים. הראשון שהביא סמים היה צריך לחתוך את הראש. אז לא היו מביאים סמים. טוב, נו, מה יש? אחד הביא, נו, מה זה? לא, נו. הייתי בקיבוץ. קיבוץ דליהו. אתמול הודיעו, אחוזי גיוס בארץ. אחוז גיוס הכי גבוה בכל הארץ, קיבוץ דליהו, 100%. אז לא דיברו בבית הכנסת, בתפילה. לא דיברו. זה נדיר. בישיבות לא מדברים, אבל בתי כנסת, בלה בלה בלה. יום אחד, צעיר אחד בספסל האחרון דיבר. כל בית הכנסת הסתובב ונעץ בו עיניו.
ודאי הוא לא דיבר כל החיים כבר. אבל אם לא, עוד אחד ידבר, עוד אחד ידבר. אתה צריך לחסום את זה מיד בהתחלה. האם לכאורה אפשר גם להגיד על הר הבית שמישהו בעצם זה התפקיד שלו להורה את הקדושה של הר הבית, ולכן הוא צריך לקחת את זה בידיים אפילו שהרוב חושבים אחרת. נו זהו, זה מה שאנחנו עושים. האנשים מתחילים להיכנס להר הבית וכל הדורות לא נכנסו להר הבית. עכשיו אדם אחד נכנס, עוד אחד, עוד אחד. בהתחלה הצדיקים, אחר כך פחות צדיקים, אחר כך חילוניים, אחר כך נשים, אחר כך ילדים. זה הולך ומדרדר. היה צריך לחסום את זה מיד בהתחלה ולא לתת לאנשים לחרוג מההלכה מכל הדורות. זה טעות הסבלנות. 100 חכמים שם חתמו לא להיכנס. אז לא היה צריך. אז אמרו, לא, רק צדיקים שטובלים בכל ההלכות וזה וזה. אחר כך פחות צדיקים שלא טובלים. אחר כך אמרו, אבל לא נשים. נשים לא, לא, לא. אבל גם נשים עכשיו. אמרו, לא, אבל לא, לא כל מקום. מכסים בכל מקום. מכסים ילדים. לכבוד דבר מזה, לכבוד הזה. לפני שבוע אחד אמר, האם אני יכול, כשאני עולה להר הבית, האם אני יכול לאכול? וזה הולך ומדרדר. אז הדברים כאלה, ואם אתה לא תחסום את זה מיד, זה יהפך לאופנה. מרבד לך, עולים וזה. ומי שצועק נגד זה, לא, הוא לא סימפטי, מה, למה, מה אתה אומר, למה, מה, ריבונות, בלה בלה בלה. לא? עכשיו זה תופעה שולית, שולית, שולית. אבל אם לא נחסום, זה יתפשט. כי נער בן 12 או 14, הוא מתלהב מזה. הוא אוהב את עם ישראל וארץ ישראל. וריבונות וזה, אז הוא מרוע מאוד מתלהב מזה. מגמרה, הוא פחות מתלהב, זה קשה. אבל איזה הוא מתלהב? מארגן, פועל, פועל אנשים, אנחנו נעשה. גם חילונים באים, מתלהבים. זה עניין לאומי, הר הבית. אז בזה, הלכה כבית שמאי, לחסום מיד, כדי שזה לא, אחרי זה יתפשט ויתפשט ויהיה מאוחר מדי. זה נקרא קרנף. יונסקו, זה המחבר. יש אדם, הוא פתאום מגיע עם ראש של קרנף. כולם לועגים, זה ראש של קרנף. עוד אחד, גם צוחקים. עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. אחר כך כבר מקבלים את זה. אחר כך, כולם יש להם ראש של קרנף. אחד יש לו ראש רגיל, תראו איזה מוזר. כמובן, זה נגד נאציזם, פשיזם. בהתחלה אחד, טוב, אחד, עוד אחד, עוד אחד. בסוף כולם נאצים. יש עוד אחד סופר גרמני. ברטולד ברכט. הוא כתב, העלייה הנמנעת, לא הבלתי נמנעת, הנמנעת, the resistible ascension of Arturo Uy. U-I. מי זה ארטורו וי? זה מאפיונר. ראש של מאפיה.
והוא ראש של מאפיה באמריקה ושולט על הכל וזה. ואין מה לעשות, הוא חזק מדי. אבל למה נתתם לו לעלות? זה אותו דבר, זה נגד נאצים. הוא היה בגרמניה, אחר כך ברח, תחתו ברח. למה נתתם? כל האנשים שם מהמאפיה יש להם שמות שקופים. היטלר הזה, היטלוב, הימלר, הימלוב, רואים, הכל שקוף. למה נתתם? אחרי שהיטלר היה בשלטון, מה אפשר לעשות כבר? מה יכלו הגרמנים הנורמליים? היו גם גרמנים נורמליים, חצי נורמלי, רבע, מה יכלו כבר לעשות? מי שהתנגד, הוציא אותו להורג. אבל למה נתתם לו לטפס? העלייה הנמנעת, היה אפשר למנוע את זה. זה סיפור או תיאטרון. לא ראיתי לא את הראשון, לא את השני, אבל אני יודע מה יש שם. זה, אלה יצירות מפורסמות. אז כשיש דבר חריג, צריך לדפוק את השולחן, אתה מורה. כשיש תלמיד, הוא כן מתפלל כולם. יש תלמידות, הן לא לבושות סנו, אז מה תעשה? מקל. אבל היא נכנסת לכיתה, ילדים גופייה, הביתה. כי זה אף בת לא עושה, אצל הדתיים. היא עושה הביתה. אסור לשלוח הביתה. בסדר, בחדר אחר. אחרת, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. אז גדולי הדור, הם צריכים לעמוד על המשמר ולא לשתוק. חז"ל אומרים, תלמיד חכם שבני מקומו אוהבים אותו, זה לא בגלל שהוא תלמיד חכם, אלא בגלל שהוא לא מוכיח אותם. הוא רוצה למצוא חן ביניהם. אז אין אדם לומד תורה, יחידי הדור, להשלים את החסר ולקרב את הנטיות הקיצוניות. את כל זה אסביר את המילה קיצוני. זה בסדר לאכול, אבל אתה קיצוני, אוכל, אוכל. וזה בסדר, וזה אדם שמח באשתו, אבל כל הפריצות הצניעותית, זה קטסטרופה. וכן הלאה. שבדור, לערך הראוי. להחזיר אותו למה שצריך להיות. ואם הוזלה איזה מערכה של חוכמה, אם יש איזה לימוד שנעשה זול, מסולזל, אף אחד לא לומד. אף אחד לא לומד מתמטיקה. אף אחד לא לומד אמונה. בקודש לא יכול. ודאי בא הדבר מפני שבדור הקדום, הקודם, הוא הוקרא כל כך לצורך עצום ועיקרי. יכול להיות שבדור הקודם הקיצוניות הזאת היא הייתה במקום. כי כמו הפרט, קיצוניות, קיצוניות הפוכה. אז בדור הזה, בדור הקודם, דפקו על השולחן ואמרו מה שאמרו. אבל נגמר הדור הקודם. עכשיו גולשים לקיצוניות ההפוכה. עצור. החסידים אמרו יסוד השמחה. הם צודקים יסוד השמחה. כנראה נחלש יסוד השמחה. למה? לא יודע. למה? למה? אחרי כל הפוגרומים, כל הרציחות, עוד אתה רוצה שאנשים ישמחים. אבל בסדר, יסוד השמחה. אבל אחר כך יפריזו. יפריזו ביסוד השמחה. מה זה מצווה להיות גדולה להיות בשמחה תמיד? מה זה מילה שמחה תמיד? אומר רבי נחמן, ואם אתה לא שמח, אתה לא שמח במילה דשטותא. זה הגזמות.
זה הגזמות. גם החסידות אמרו, צריך להידבק ברב. ודאי צודקים. אבל גם זה, הגיעו להגזמות. זה הרב, הוא הכל. אבל מה, אבל רבי נחמן, מה, אני אומר לחסיד פסח, מה, הוא יותר גדול ממשה רבינו? מאברהם אבינו? הוא אומר, בוודאי! לא, לא, מה זה, הגזמתם, הגזמתם. ודאי הוא היה אדם גדול, אבל לא להגזים. מה רבי מלובביץ' הוא המשיח, והוא לא מת, הגזמתם. חבר'ה, חבר'ה. הרבי תמיד איתך בכל מקום. הרבי מה? תמיד איתך בכל מקום. איתך? זה ככה משפט שם, שהם אומרים. מה זה הרבי, איתך? זה המשפט שהחבדניקים אומרים, הרבי תמיד איתך בכל מקום. מה זה נדחה? איתך. הרבי תמיד איתך. הרבי תמיד איתך בכל מקום. מה זה הגזמתם? הרב, זה לא יותר מצב שכל הזמן בעבר חזור? נכון, נכון, נכון. אז יכול להיות בשלב מסוים הדגישו, אז זה הדור הקדום, בסדר, אבל עכשיו זה דור אחר. עכשיו לא צריך להחזיר לאמצע, הרמב"ם אומר. קיצוניות כזאת, עובר קיצוניות אחרת, אחר כך חוזר לאמצע. אבל לא להישאר כל זמן קיצוניות אחרת. אבל אנחנו נהיה בקיצוניות שאנחנו משכנו לאמצע. כן, כל פעם, נכון, זה המטוטלת. האדם הוא דברן, דברן, דברן. שתוק, שתוק, שתוק כמה חודשים. אבל לא ישתוק כל החיים. צריך לדבר. אז יכול להיות שבדור הקודם משכו לקצת קיצוני בגלל שהיה חסר. הרופא, תראה, חסר לך הוויטמין הזה, תוכל טונות של ויטמינים. זהו, הגיע לערך הרצוי. עצור, סטופ. אז לכן, כן. אבל הרבנים של החסידות בעצמם הם היו היחידים האלה. והם הדריכו לקיצוניות, איך זה מסתדר? בבית דורם. חסידות הגדולים של הרבנים. תראה, זה נכון, הם היו גדולים. אז פה אנחנו חייבים להשתמש במה שנקרא רוב מניין ורוב חוכמה. רוב החכמים הסתייגו מזה. הם היו מיעוט. והרוב אמרו לא. וגם רוב חוכמה. שזה יהיה כבר מאוד קשה למדוד, אבל אין ברירה. והגאון מווילנה, זה לא כל רב, הגאון מווילנה. בדור הגאון מווילנה היו המון גאונים, אדירים, עצומים. השח וטז והסמה, אבל הגאון מווילנה למעלה, למעלה, למעלה מכולם. והגאון מווילנה, הוא שוקל יותר מכולם. אז כמובן, בשביל זה צריך לדעת מי זה הגאון מווילנה וכולו. אנשים לא מכירים איזה מפלגה הוא, בסדר. לא. לא. אף אחד לא היה במדרגה לחלוק עליו. והיה לו אחריות גדולה מאוד, והוא ראה מה שיכול לקרוא. הוא ראה. הוא ראה שבסוף יגידו שהרבי הוא המשיח ולא מת. הוא ראה את זה. הוא ראה שיגידו שרבי נחמן כך וכך. כל זה הוא ראה. ולחם בתקיפות. קשה. אמרו לא, זה לא יפה. איך הוא מדבר? צריך אהבה, אהבת ישראל, בלה בלה בלה. זה לא, זה לא סותר, אהבת ישראל, זה לא, אוהבים את האנשים, אבל נגד הדעות צריך בתקיפות עצומה. ש...
שלא יתפשט. אז פה אתה אומר, גם שם היו גדולי עולם. נכון, אבל שוב, רוב חוכמה, רוב עניין. גם בסנהדרין היו מחלוקות. וגם הרבנים האלה. אנשים עשו סקר בנוער. נוער ישיבות תיכוניות. האמרות השגורות בפיהם. א', מי אומר שמה שאתה אומר זה נכון? אבל זה תמיד חכם. אז מה? ב', יש רבנים שלא אומרים כמוך. אז הוא לא יכול לומר שום דבר. מיניין לנו שאתה צודק? ב', יש רבנים לא אומרים ככה. אז צריך להסביר. נכון. כל אחד יכול לטעות. ובכל זאת, וב', נכון יש רבנים, אבל כל הרבנים אותו דבר? ישבו קטן כגדול? שעל זה חרב הבית. מה? הנוער יכול לתפוס את זה? שמה? שיש מדרגות בין ההורים? בוודאי. אפשר להסביר שיש מדרגות. ולא כל איש מדע הוא איינשטיין, ולא כל רמטכ"ל הוא זה, ולא כל כובש הוא אלכסנדר מוקדון. זה תפיסת המדרגות. מדרגות בקודש. שבת, יום טוב, המבדיל בין קודש לקודש. מדרגות בקודש. וחנוכה זה קדוש, אבל שבת זה יותר קדוש. וללמוד תורה זה קדוש, ולהיות מדריך בסניף זה קדוש, אבל ללמוד תורה זה יותר קדוש מאשר להיות מדריך בסניף. אז אפשר להסביר שלא הכל אותו דבר. שיש מדרגות. מדרגות בקודש, וכל דבר, ספר כוזרי, דומם, זה אומר, חי מדבר, יש מדרגות. זה לא תפיסה, איך קוראים לזה, שחור לבן. או זה קודש או זה חול. מה? הנוער הוא בשחור לבן, מאוד קשה. נכון, אנחנו יודעים שהנוער הוא בשחור לבן. הוא בשחור לבן, כי המבוגרים הם בשחור לבן. אבל אין ברירה. אבא שלך הוא לא אדם רע, אבל הוא גם לא אדם טוב. הוא באמצע. אז צריך לכבד אותו. הוא לא כזה רע, הוא לא כזה טוב. אגב, גם אתה כזה. אתה לא כזה רע, אתה לא כזה טוב. גם אתה לא שחור לבן. נכון, אז זה נכון. פעם הייתי בכנס ציונות מוסקוביץ', אמרו לי שב פה. טוב, שבתי פה. אתה יושב על יד הרמטכ"ל הקודם, איך קראו לו? מה? נן חלוץ. אמרתי לו, שלום, כבוד הרמטכ"ל. הרב רונסקי, שאלתי אותו, מי אתה? כן, הרב רונסקי, אני הבאתי אותו לצבא. אז מה הוא אמר לך? הוא אמר לי, דן חלוץ הוא כמוך. לא הכל טוב, לא הכל רע. הוא אומר דן חלוץ, נכון, נכון. אני לא הכל טוב, אני הכל רע. רמטכ"ל ענב, זה רמטכ"ל ענב. אז אפשר להסביר, גם הנער הוא, מה הוא הכל טוב, הכל רע. אם הוא חושב הכל טוב, הוא שוקע בגאווה ומדרדר לגמרי. אם הוא חושב שהכל רע, הוא שוקע בייאוש, בדיכאון, לא עושה כלום. אז אתה לא הכל טוב, אתה לא הכל רע. יש דברים באמצע, אז אותו דבר. יש שם הארץ, ויש תלמיד חכם גדול, ויש תלמיד חכם שהוא לא גדול, אבל הוא גם תלמיד חכם.
הוא לא אמר את זה, אבל הוא לא, הוא לא הגאון מווילנה, נו מה נעשה? חייבים להסביר, בלי זה הניסויים נופלים. נשתך נכון, היא לא מלאך, אבל היא גם לא מחשפה, גם אתה, גם הרם שלך בכיתה, הוא לא, אין לו כל המעלות, אבל הוא לא, זה מפלצת וזה. אז צריך לקחת לו דוגמאות מעולמו, לחלץ אותו מן החשיבה שחור לבן. העיתונות זה שחור לבן. הוא ראה, הוא טוב, וזה, מתלבשים על בן אדם, וזה, הוא מפלצת, אחר כך בן אדם אחר, הוא גדול לעולמים. טוב, אבל זה לא האמת. האמת היא מורכבת. הלכו לסבא בשבת. אבא, כן. סבא גוי. מה אתה אומר שטויות? כן, הוא מדליק טלוויזיה בשבת. לא, זה סבא טוב, צדיק. אז גם אנחנו נדליק טלוויזיה בשבת. לא, אסור, עבירה גדולה. הסבא הפושע גדול. לא, זה סבא שלנו. אז אני מבין שילד קטן, זה מכניס אותו למערבולת. נו, בגיל 5, מה אתה רוצה ממנו? אבל אחר כך אפשר להסביר שאומנם הסבא מדליק טלוויזיה בשבת וזה איסור חמור, אבל יחד עם זה יש הרבה זכויות לסבא הזה, הרבה מעלות. חייבים, אחרי זה הורס כל היחס בין אדם לחברו ובין איש לאשתו ולאומה ולמדינת ישראל. המדינה הזאת היא לא שווה כלום, וירשו 10 יהודים מהבית שלהם. נכון, נכון, זה רע מאוד. אבל גם עשו דברים טובים, לא? זה דבר. זה כל מה שעשו מאז קום המדינה. קצת פרופורציה, ידידי. קצת פרספקטיבה, ידידי. אז בוודאי שהאידאל היה שהסבא הוא כולו קדוש וטהור. זה אידאל חינוכי לנכד. אבל הוא לא כזה, אז מה נעשה? אז צריך לחלץ את הילדים לתפיסה הזאת, אחרת לא יוכלו לנתב את דרכם בחיים. מה זה מישהו דומה למהלך השם צבאות עם התורה מפיור? הרי מהלך השם צבאות הוא כולם תורה. נכון, נכון. אבל אין, אז מה נעשה? אז לא נלמד. אז נלמד מכולם. שוב, הנה, מכולם. או כולם או מלאך. אבל יש משהו באמצע. הוא לא מלאך, אבל ברוך השם. היה רב אחד שקראו לו הרב נחום. והרב הזה, הוא לא היה אדם גדול. אז יזלו בו. אז אמר להם, תמיד חכם. נכון, הוא לא אלוהים, אבל אתם צריכים דרך ארץ כלפיו ולא להתנהג כמו לא יודע מה. אז הוא אמר, לא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים, לא נחום, נחום, אלוהים. הוא לא אלוהים, נחום. דרך ארץ, אבל אתם צריכים דרך ארץ פלישתים. אז הוא לא אלוהים, הנחום הזה, אבל בכל זאת. אבל תניה לא היה גדול כמו אתה? לא, ודאי שלא. מדרגות. יהושע בן נון לא היה גדול כמו משה רבינו, לא. בני משה כבני החמה, בני משה כבני החמה, כן. אבל איך אפשר להיזהר, לא להגיע מזה לאיזה זוג ברבנים? לא? איזה זוג ברבנים, הוא לא גדול כמו, אבל... נכון. אפשר להיות פחות מהגאון מווילנה ועדיין להיות גדול. אחד אומר, קראת את הספר הזה של הרב הזה? לא. למה?
אני מעדיף לקרוא חומש רש"י. הרב הזה הוא פחות מרש"י. וזה לא עלבון. כשיגידו עליך אתה פחות מרש"י, זה המחמאה הכי גדולה בעולם. אז הוא פחות מרש"י, אז מה, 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 אתה נלחץ? יש מדרגות. כן. מתוך לימוד. איך אתה יודע שניוטון, איינשטיין הוא גאון יותר ממישהו אחר? איך אתה יודע? כי למדתי מתמטיקה ופיזיקה תיאורטית, אז אני רואה. איך אני יודע איזה רופא הכי גדול, יותר גדול מזה? כי הלכתי אצל 20 רופאים ולא עזרו לי כלום, והלכתי לרופא הזה, הוא עזר לי. והוא ידע כל מה שאומרים כל הרופאים. ועובדה, הוא ריפא אותי. איך אני יודע? כי אני חולה. אז בתור חולה התנסיתי עם כל הרופאים. ודאי אתה יכול לדעת. אני הולך לרב, שואל אותו, מה עם זה? הוא אומר לי ככה. אמרתי, אבל כתוב פה בחתם סופר אחר. תראה לי, נכון. אולי רב אחר, מה הרב אומר לזה? אומר לי ככה, אבל ראיתי בשם אחר. כי כשאני הולך לשאול, זה לא בגלל שאני עצלן. מציתי את הכל לבד ואני לא מצליח. אז אני רואה, הוא לא, דברים שאני חייב. שברתי את הראש, הוא לא יודע. באתי לרב, אני אומר, חתם סופר, כן, קושי ידוע, וזה עיין שם, וזה, וזה. הכל הוא יודע. אז אני רואה שהוא יותר גדול. למה? כי אני שואל אותו בדברים שאני למדתי, אני מתעניין. אי אפשר לספר לי סיפורים. אז אני רואה. תקרא את הדברים שכתב הרב הזה והרב הזה. זה לא יעזור, אני לא מבין כלום, לא זה ולא זה. זה אז באמת אתה לא יכול לשפוט. אז אין טענות, מה אתה? אז אתה נסחף אחר הרוח. אז דיברנו על זה קודם. אבל זה לא אומר שיחידי עולם צריכים להתרפות, להרפות ידיהם. טוב, איפה היינו? כן. בגמרא רצו שמי שרואה משהו בזול, הוא יקנה, מאיפה הרב הוא קדיע כשזה מוסר דווקא על גדולי הדור ולא על כל אחד? כי כל אחד, איך הוא יכול לדעת אם זה זול או לא זול? כל אחד, הוא נסחף אחרי הזרם. כמו שזה זול, כולם אומרים זה זול, זאת אומרת, כולם טועים? כולם נשארים באמריקה, אז מה, כולם טיפשים? כן, כן, כולם טיפשים. אבל האדם הפשוט, מה, הוא לא יודע, דיברנו כל מיני. אז הוא אומר, ודאי בא הדבר, מפני שבדור הקדום הוקרא כל כך לצורך עצום ועיקרי, עד שדברים אחרים רבים ניתרו לגמרי מפניה. כלומר, בדור הקדום, באמת, היו קיצוניים. הרמב״ם, כיסוית אחת, כיסוית הפוכה, אז היה צריך. על כן, כשראה הדור את החסר לו מצידה, חשב שיתקן הדבר בנתקיעה הופקית. הדור נעשה קיצוני, הפוך, בסדר גמור, והוזלה בעיניו את אשר ראוי להוקיר מאוד. זלזלו בדבר שהוא מאוד מאוד חשוב. כי נעשו קיצונים, ההמון הוא קיצוני, הוא שחור לבן. אבל יש את הדוגמה, נגיד, על הלכות טהרה היום, שפעם זה לא היה נכון. מה זה הלכות טהרה? הלכות טומאה וטהרה, מסכת כלים, מסכת ידיים. אבל אין היום הלכות, אין בית מקדש. כן, אבל זה משהו שהוזל, צריך לחזור לזה.
זה לא הוזל, איפה ראית שזה הוזל? לא לומדים את זה הרבה. אה, אתה אומר שלא לומדים. כן, זה מה שדיברנו. כן, אבל פה מדבר על דברים שהם חיוניים לדור. זה לא חיוני לדור. מה זה עוד מעט? מה זה מחר? זה לא חיוני קודשים בתארות. אין לך אפילו גמרות. נכון, זה צריך. מה זה צריך? למה זה חיוני? איפה כתוב שזה חיוני? מה שחיוני זה שבת, זה כשרות, זה תארת המשפחה, זה מה שחיוני. ומתי נחזור לנו? זה אפשר לשאול נביאים. ולנו נביאים. בינתיים זה לא חיוני. ללמוד, ודאי צריך ללמוד כל התורה כולה. אבל זאת לא בעיית הדור. בעיית הדור זה שלא לומדים קודשים וטהרות, או בעיית הדור זה חילול שבת, והריסת המשפחה, וכן הלאה. מה, זה צריך לדעת מה הבעיות. עכשיו, ויש אויבים. וצריך לנצח את האויבים. זה חיוני. לא נצח את האויבים, ירגו את כולנו. ולא יישאר אף אחד לעשות בקודשים וטהרות. וצריך לבנות מדינה, וצריך לבנות חברה, ויחסים טובים. זה מה שחיוני היום. וכמובן ללמוד תורה, שתמיד חיוני. קודשים וטהרות זה לא חיוני. אז אתה לא יודע הלכות קודשים. אתה לא יודע איך מקריבים קורבנות. אז מה? זה לא חיוני. לא אמרתי לא ללמוד. אבל בגמרא כתוב שכהן אסור לו להשתכר כי יכול להיות שיבוא משיח בערב. בסדר, אבל אתה רואה שזה לא נפסק. מאז הגמרא עד היום עברו 2000 שנה. כתבו כמה דברים בינתיים. קיבלו משכורת. אין איסור לכהנים לשתות יין. יש איסור, זה לפני מוסף בגלל ברכת כהנים. אז יש פה בעיה. אבל לא אמרו אסור לכהנים לשתות יין. פתאום יבנה בית המקדש, הוא צריך לעבוד. זה לא נפסק, הדבר הזה. עכשיו יש בעיות אחרות, יותר חמורות לאין ערוך. הקיצור, על כן, כשראה הדור את החסרי הרחזור, וסופו שירגיש חסרון גדול ונטייה אופקית גם כן, בערך שכבר הרגיש בנטייה הראשונה. בהתחלה זה היה חסר, אז הוא עבר לקיצוניות הזאת, עכשיו זה חסר, אז הוא חוזר לקיצוניות, צריך לחזור לדבר אחר. על כן, שרידי הדור, יחידי הדור, שרידי הדור, יהיו עומדים למעלה מהנטיות הקיצוניות. כי ההמון הוא קיצוני, ההמון הוא שחור לבן. אז יש חילוניים, הם חילוניים, חילוניים, חילוניים. די, די, די. למה בניתם את הרכבת בשבת? למה? למה איזו התעקשות הזו? למה? אם לא יבנו בשבת, אז ייקח יותר זמן, אז איך יגיע? ניסע באוטובוס, יגיע. ואלה קיצוניים הפוכים, וזה... וקופים, וזורקים, ומעליבים, וזה לא. המון כסף שחור לבן. אז הרב קוק הביא מצות לקיבוץ השומר הצעיר, זרקו אותו בבושת פנים. למחרת הלך בכותל, אז צעירי אגודת ישראל העליבו אותו בשביל זה. לא, זה לא. סתירה מפה, סתירה מפה, וזה מתיישר. אלה קיצוניים, אלה קיצוניים. אבל אנחנו רואים שגם הרבנים הם לא מעל הקיצוניות האלה.
שהרבנים לא אומרים לא לחסום כבישים אדום. לכן הוא מדבר פה על יחידי הדור. מה ההבדל? מתי מישהו עובר את ה... זו השאלה ששאלת קודם כבר. כן, אבל איך מאבחינים את זה? זו השאלה ששאלת קודם. לא. איך אני מבחין בין מי הוא יחידי יחידים ובין מי לא? זה שאלת. אז המנינו כבר. מתוך לימוד. איך אני יודע שניוטון הוא לא כל אחד? כי למדתי פיזיקה, אז אני רואה. איך אני יודע שהרב הזה זה? כי למדתי את הנושא. אין. אין מכשיר שמצפידים על רב. 8.2. למה, אז אם זה מה שאתה רוצה. אין. אז אדם אומר, הנה, למדתי הרב הזה, הרב הזה. אני לומד אין היה, דברים עמוקים. לא ראיתי דברים עמוקים כאלה במקום אחר. אני רואה שזה, יש אחד, הוא לא מבין, לא אין היה, לא זה, הוא לא מבין כלום, טוב, אין טענות. אבל מי שמבין, אתה לא רואה שאלה דברים עמוקים. ראית דברים עמוקים כאלה? לא מדבר רמב״ם ולא מדבר הדור הזה. אתה ראית דברים עמוקים כאלה? עמוקים וחודרים וזה וחשובים. לא ראית, נו, אז מה? אז אתה לא צריך בשביל זה. אז... כאן. מה? שיחידים מתעלים על הקצוות, ויש אחרי זה המון שמצליח בדרך של היחידים, אז הוא מעמיד, כל עמיד את הכל. נכון. כתוב בגמרא חגיגה דף ג' שדברי חכמים כדרבונות. דרבון זה שפיץ ברזל לפרה, שמכוונים את הפרה מדרכי מוות לדרכי חיים. חכמים רואים שסוטים שמאלה, דרבון ימינה שמאלה, שילכו ישר. דברי חכמים כדרבונות. אז לא הבנתי, עכשיו דוגמה פרקטית למה, על מה הוא מדבר. אז הבאתי דוגמאות פרקטיות, אני יכול לחזור. שלמשל, הוא אומר קודם, לא למדו אמונה. אז גדולי עולם צעקו על זה, שלמדו אמונה, לא למדו מוסר. הבאתי עוד דוגמה פרקטית, אנשים באמריקה חושבים ששם הכל בסדר. הבאתי הרבה דוגמאות, בסדר. אתה רוצה, לא יודע כמה דוגמאות יש. אבל הרב מדבר על מקצוע של חוכמה. מקצוע של חוכמה, כן. נו. לימוד אמונה, לימוד אמונה. זה מקצוע של חוכמה שהוא חשוב. אמרתי אפילו מתמטיקה, אמרתי. הביא לי דוגמאות. על כן, שרידי הדור יהיו עומדים למעלה מהנטיות הקיצוניות. ויראו להחזיר בכוחם את הדור למידה ממוצעת. מה שהיו קיצונים זמן מה, בסדר. עכשיו צורך סוף. חזקיהו המלך יהודה היה קיצוני. הוא אמר ללמוד תורה, ללמוד תורה, להפקיר את הכלכלה, להפקיר את הכל. היה כרם יפה, עכשיו מלא קוצים. מה זה פה? צריך לעבוד, בסדר. כיוון שקודם היו מאוד מאוד מטריאליסטים, קיצוניות הפוכה, זמנית, הדרכת מעבר, אבל זה הוזכו להם סתם. להיות יקר וחביב כל דבר של תורה, וחוכמה, וכישרון, בהתחלקות טבעית והדרגית. כל לימוד תורה, כל חוכמה, גם חוכמות אחרות. אנשים לא לומדים רפואה, עכשיו כולם ללמוד רפואה, כי אין לנו רופאים. עכשיו אין לנו נגרים, כל השולחנות טופים, עכשיו ללמוד נגרו. זה חוכמה חשובה. ומה אומר? וכישרון. הכישרון הזה הוקה. בצדק. אבל עכשיו צריכים אותו, אז אני אחזיר אותו. טוב אשר תאחז בזה, וגם מזה אל תנח ידך. זה בספר קהלת.
גם זה טוב, גם זה טוב. לא להיות קיצוני. כי ירא אלוהים, יצא את כולם. גם את זה, גם את זה. אז את גדולי עולם מחזירים לדרך האמצע. לעומת ההמון שהוא נוטה לקיצוניות. טוב, הבנו, בעזרת השם.